אני עדי, ויש לי עסק כבר 12 שנה, ילדים מסביב לעולם, הפעלות וחוגים וימי הולדת. 12 שנה אני מתמודדת יום יום עם שיווק העסק שלי, עם אתגרי העסק שלי, עם בידול, עם שיווק, עם להשיג לקוחות חדשים, עם לשמר לקוחות ישנים, עם שיתופי פעולה של עסקים משלימים, עם להמציא את עצמי כל פעם מחדש, עם תחרותיות ועם שבטח כולכם מכירים. ב3.5 שנים האחרונות אני מנהלת את קהילת ברטן שאותה גם ייסדתי. זו קהילה בפייסבוק של עסקים עצמאיים שמחליפים ביניהם שירותים כמו פעם, שכר חליפין. בשפה שלנו ברטנים. באמת ליבי עם כל עסק ועסק שנמצא בקבוצה, ואני רואה את האתגרים השיווקיים שגם אני חווה וגם הם חווים, אתם חווים, בעידן המדיה המאיימת והגדולה. לכן ב1.5 האחרונות פיתחתי את Tiny Brands. פיתחתי בית לעסקים קטנים, ייחודיים, שמתאימים את עצמם ללקוח. עסקים כמוני, כמוך, כמוך, עסקים שנותנים שירותים או מוצרים שמתאימים את עצמם בדיוק ללקוח. אתם זוכרים שפעם, לפני עידן הפייסבוק, שיווקנו את עצמנו בצורה של להסתכל על לקוח בעיניים. לא היה אינטרנט ופייסבוק וקידום ממומן. אני עברתי בין גן לגן, הסתכלתי לגננת בעיניים ואמרתי לה, תבחרי בי. ככה שיווקתי את עצמי. ולכן Tiny Brands נותן את המענה הזה לעסקים הקטנים בצורה של היום, בצורה הווירטואלית, אבל בצורה כמה שיותר אמיתית בתוך הווירטואליות הגדולה. כל עסק מקבל אצלנו דף ממותג, שיקי, חדשני, שאתם יכולים להצטרף לאתר שלנו ללא תשלום ולקבל את הדף התדמיתי הממותג הוא שלכם ולהיות נוכח ברשת. ואתם יכולים לקבל חבילות קידום בתשלום שאנחנו גם נקדם אתכם בפייסבוק, קידום ממומן, בגוגל ובמדיות החברתיות השונות. אני מאמינה ש-Tiny Brands הוא אתר לעסקים קטנים ומיוחדים שנותן להם בית חם ומאגד את כולנו ביחד ונותן לנו שיווק קטן גדול. כי אנחנו גדולים בעסקים קטנים. אז תצטרפו אלינו. Tiny Brands, co.il. ביי ביי.